גישה ניהולית חברתית היא זו שיוצקת יסודות איתנים שמבטיחים את עתידו של העסק. זו ראייה לטווח ארוך ולא רק ראייה לטווח קצר. אנחנו בלימודי התואר השני שלנו בקריאה האקדמית אונו, שינינו את הדרך שבה מכשירים מנהלים בישראל. אנחנו מובילים לגיבושה של תפיסה ניהולית חברתית שמתמקדת במערכת יחסים הרמונית בין ההון, בין השלטון לבין החברה. הצרכן הישראלי שאחרי המחאה החברתית הפסיק להסתכל על עצמו כעל נתין, כעל מישהו שנתון למרותה של החברה העסקית. חברה שלא תשכיל לגבש מערכת יחסים הרמונית עם כלל בעלי העניין בה, לא תוכל לשרוד כאן לטווח ארוך. ציבור הלקוחות יצביע ברגליים ולא יקנה אותה, אפילו אם השירותים שלה הם טובים. אנחנו משנים את פני החברה העסקית כדי שהיא תוכל לתת תרומה אמיתית לשינוי פני החברה הכללית בישראל.